אהלן, מה נשמע חברים? היום אני רוצה להסביר לכם, לתת לכם תדמית של צינור. עכשיו אנחנו מדמים פה צינור של ביוב שעובר בכל בית בקיר. מילאתי את הצינור במים עד למעלה. אפשר לראות שהצינור פה מלא מים. אחרי רגע שיראו, אני הולך לבצע פה עכשיו, אני יוזם פה כמה חורים, יוזם תקלה. לבצע פה כמה חורים, אתם תראו שיוצא מים, ובמהלך הסרטון אנחנו נסביר איך אנחנו מתקנים, באיזה צורה ואיך זה נראה. עכשיו ביצענו פה, אתם רואים איזה זרימה חזקה. אם דבר כזה קורה אצלכם בבית, זה יכול לגרום לנזק מיותר ונזק רציני בתוך הנכס. שערו איתנו להמשך הבא של התיקון. טוב שנשארתם איתנו לחלק השלישי של הסרטון. כאן אני רוצה להסביר לכם באיזה דבקים אני משתמש. יש פה שתי סוגים של דבקים, יותר נכון, דבק ומקשה של חברת סיקוטק. איתן מזרחי מ-STS, אני מאוד ממליץ עליו. הוא מייבא את החומרים האלה, גם את היריעה הזאת, זה יריעת פיברגלס מסיבי זכוכית. אתה יכול להסתכל, בוא תראה רגע את הצפיפות של היריעה עצמה. בסוף היריעה הזאת היא הופכת לצינור שמחזיק לטווח ארוך עם אחריות. זה הבלון שאנחנו יוצרים איתו את הצורה. כל צורה שאנחנו רוצים ליצור בצינור, אם אנחנו רוצים לעשות תיקון בזווית או בתיקון ישר, לכל תיקון יש את הבלון המיוחד שלו. תשארו איתנו לחלק הרביעי. תודה רבה והמשך יום טוב. הגענו לזמן האמת, עכשיו אנחנו מתחילים לבצע את התיקון. גם אם המרחק יכול להיות 30 מטר מאיתנו, 20 מטר, לא משנה כמה רחוק מאיתנו התיקון, אנחנו יכולים לבצע אותו. בוא תתקרב במצלמה קרוב. אני רוצה שהם יראו מבפנים איך הצינור מתנפח. הוא יוצר פשוט את הזווית. תצלם את זה עם פה, מאחורים למטה. יכולים לראות איך התיקון מתבצע יפה. כל החורים נסתמים. נבצע צילום אחרי זה ונצלם את זה מבפנים. עכשיו אני רוצה להראות לכם את השלב האחרון אחרי שביצענו את התיקון. אתם רואים כאן כל החורים האלה שסגרנו אותם עם המכשיר, עם החומר. תסתכלו בפנים, הצינור מלא במים. למה התיקון הזה מיועד? הוא מיועד לחדירת שורשים, לשבר בקו, לחורים שביצע קידוח בעל מקצוע אחר. כל שבר וסדק, 99% מהבעיות אפשר לפתור בצורה הזאת בתיקון ללא הרס. אנחנו מבצעים עבודות אינסטלציה בטכנולוגיה מתקדמת. אתם מוזמנים להתקשר אלינו 053-340-0658. שמי מתי, אחלה יום.